עוד שתיים, פעם אחרונה, ונשחרר. תנוח בובה. ומסתובב בכיוון של עד הראש, יד ימין אל המוצא, יד שמאל מזילה קודם את הבובה, לצד השני. לפתוח, לדחוף ולסגור. לדחוף ולסגור. אחד. שלוש, יפה, מקום ארבע, חמש, פעם אחרונה שש, ולסגור. אני יכולה להגיד את למעלה, לפתוח, לקופן פאפק, לקופן פאר, לפעמון, אחד, שתיים,